שלום לכולם, התוכנית של 2-1, ואיתי מאיר פרייליכמן, שלום. שלום נריה. ואיתנו חברת הכנסת מיכל וולדיגר, הציונות הדתית, שלום. שלום וברכה. נו, איך הולך בפריימריז בימים אלה? הולך מצוין, חגיגה לדמוקרטיה. כולנו קוראים את השטח באהבה רבה, אני אישה של אנשים, אוהבת את השטח, נהנית מכל רגע. את שוריינת בפעם הקודמת, בעצם כמו כל המועמדים בתמונה פה מאחורינו. היית במקום הכי גבוה. היית במקום הכי גבוה, במקום שני. הגעת מהבית היהודי, שם היה פריימריז סוג של מתישהו. איך את בעצם מכינה את עצמך להתמודדות הגדולה הזאת בפריימריז, רצה וכו'. ועל אותה שאלה גם, מה גרם לך לעבור מהבית היהודי שבו היית חברה הרבה שנים לציונות הדתית? אז קודם כל, לבית היהודי הייתי במוניציפלי. הייתי חברת מועצת העיר מטעם הבית היהודי. ואחרי 5 שנים החלטתי שאני פורשת, עוזבת את הפוליטיקה. תודה רבה, נהניתי 5 שנים, עכשיו ניתן למישהו אחר לעשות את התפקיד. חזרתי לחברה האזרחית, אבל תוך כדי חזרה הייתי בקשר גם עם החברי כנסת שלנו, בגלל היותי יושבת ראש בתמי, ובדיוק נחקק אז חוק השירות הלאומי, אז הייתי איתם בקשר, וגם במסגרת תפקידי כיושבת ראש של כמה עמותות וארגונים שהקמתי בחברה האזרחית, גם שם הייתי כדי לדאוג לזכויות שלהם. ואז בצלאל הגיע אליי באיזשהו שלב, ואמר לי, בואי, דיברנו, מצאתי מפלגה מצוינת עם ערכים של עם תורה ארץ אמיתית, מחוברת, בדיוק לשורשים, ועוד יותר מכך, כשאמרתי לו שהדגל שאני נושאת זה דגל חברתי, והוא אמר סבבה, ובסופו של דבר שם את זה במקום השני, אז הרגשתי שאני בבית. עוד מעט נגיע באמת לעניינים שאת מקדמת בנושא רווחה ופגועי נפש. מה שמעניין היום מאוד את הציבור הדתי, את הציבור המסורתי, את הציבור המחנה הלאומי, זה הייחודים במחנה הימין. איפה זה עומד? את יודעת לתת לנו, לשפוך לנו קצת אור? כמו שאמרתי, אנחנו באמצע, בעיצומו של פריימריז, פתוחים. הכוונה היא, אין לנו שום דטומטר, אין לנו שום סלקטור שעומד בכניסה, כל מי שרוצה, שכמובן מאמין בתורה עם ארץ, יכול להיכנס ולהתפקד. אני בעצמי פקדתי באמת כל מיני סוגי אנשים כאלה ואחרים, ו... זאת המטרה, שזה באמת מפלגה גדולה. אבל חברת הכנסת, ברור, נכון, אנחנו מכירים, והפריימריז זה באמת מרתק, וזה שם אתכם במקום מאוד יפה בדמוקרטיה הישראלית. בסופו של דבר, הציבור רוצה לראות ייחודים, אולי עם נועם, עם עוצמה יהודית. את יודעת להגיד קצת מהשטח מה יקרה? נראה לנו איזה משהו. אז אני יכולה לומר את מה שאמרנו כבר לא מעט פעמים. סליחה שאני כותבת, הרי איתמר לא יתחבר אליכם בפריימריז? קודם כל, אני רוצה רגע לשים את זה בסימן שאלה, כי ההצעות הרבות שהיו בין היתר, זה גם פריימריז פתוחים, לאו דווקא בתוך הציונות הדתית, זה יכול להיות ציונות הדתית המפלגה. זה בהחלט היה כל מיני הצעות למיניהן, שזה יהיה פריימריז של כל המפלגות ביחד, ואז אנחנו עושים עבודה כמו שצריך, ומי שנבחר, אז משוייך למפלגה שלו, שזה גם היה אפשרות. לצער הרב, הזכרת את איתמר, אז אני אגיד, איתמר לא רצה את הקונסטלציה הזו, אז אני לא סגרתי ולא נעלתי את הדלת לא אני ולא אף אחד מחבריי. בהחלט אנחנו נגמור את הפריימרי, זה לנו רשימה. ואז אני סומכת במאת האחוזים על בצלאל, שהוא יסגור כמו שצריך עם איתמר, וניצור רשימה הכי טובה, הכי מוכשרת שיש למען מדינת ישראל. אתם בעצם עכשיו רצים בפריימריז. אני יודע מה זה פריימריז מאחורי הקלעים. זה ריצות אינסופיות, מעט שעות שינה והרבה הרבה בורקסים שאוכלים. חוץ מזה, שאתם בעצם רצים על אולי 5 מקומות ריאליים, לפחות 6 חברי כנסת. זה לא קצת מאכזב אותך, זה לא קצת גורם לך להגיד, לדפוק על השולחן ולצאת בקריאה פומבית ולהגיד, בואו כולנו לפריימריז, בואו כולנו להתאחד עכשיו, לפני שאנחנו קוראים את השטח ואת עצמנו? אז קודם כל, אני קוראת את זה בלי כל קשר למיכל. אני אומרת, בהחלט, זה כל כך מתבקש. הציבור רוצה אחדות, הוא רוצה ביחד. כולנו יכולים לשבת ביחד, תחת אותו גג, באותו בית, ובשמחה, בהחלט. אבל אני כן אגיד לך ש... אני עשיתי ואני אמשיך לעשות הרבה למען החברה במדינת ישראל, למען מדינת ישראל, גם ביותי כחברת כנסת. עשיתי המון, פעלתי בכל דרך אפשרית. אגב, לא בכדי נפרדתי לאחד מתוך 5 חברי כנסת המצטיינים ביותר בגלל עבודה באמת סזיפית שאני עושה שם. אז אני מקווה שא', אני אצליח להיכנס במקום גבוה, ב', אני מאמינה שיהיה לנו מספיק מנדטים, תרשמו דו ספרתי, כך שיוכלו להצטרף אחרים. ואני מאמינה שבסוף תהיה רשימה, הרי בסופו של דבר מה שחשוב, זה רשימה טובה למען מדינת ישראל. ואת זה נשיג, אני בטוחה בך. גם מפלגת נועם? כל מי שרוצה ייכנס. בסוף, אם לא רוצים להיכנס לפריימריז ורוצים לעשות את זה במסגרת שריונים, אז אני, כמו שאמרתי קודם, אני חוזרת על אותם דברים. בצלאל יושב עם כל אחד ואחד מהם, ויחליט ויבדוק, ואני סומכת עליו שהמטרה שלו בסוף זו הרשימה הכי טובה שיש. את מדברת איתו, זה חשוב לו? את מבינה שזה משהו שהוא ילך עליו בכל מקרה, או שיכול להיות איזשהו תסריט שהגעת מהבית היהודי, אולי יחליט לקחת איתו את יוסי ברוטי
להחליט שמפצלים את האיחוד הזה? אתה יודע למי ניתנה הנבואה. אף אחד מאיתנו לא מתחייב ובדי בפוליטיקה. אני יודעת כן שכולנו מחוברים לאמת, קרי ליצור רשימה טובה ביותר שהציבור רוצה אותה ויבחר בה ונגיע ל-12 וכו' מנדטים. וזאת המטרה, המטרה היא שמה. אנחנו כמובן בעד, עוד רגע אנחנו נתקדם לשאלות אחרות. רק שאלה אחרונה בנוגע לאיחודים, את הגעת מהבית היהודי במשך השנים עוצמה יהודית, ואולי גם מפלגת נועם היו קצת צדין אדום, אחת עם האיחוד, את חושבת שזה משהו אידיאלי, או שאת אומרת אין מה לעשות, בלוק טכני, איך ההסתכלות שלך? עוד פעם, לגבי... שלך כמיכל, לגבי עוצמה יהודית ונועם, שלך כמיכל, בלי קשר למפלגה. שוב, שלי כמיכל, אני, כשאני אדבר על הרקע שלי, אז נגיע לזה, שהיום אני לא פוסלת אף אחד. אני בכלל לא בעניין של האדם, אלא בעניין של הדרך והמהות. ואני חושבת שהמהות, קרי, תורה, עם וארץ, הם מחוברים אצלי ממש בתוך תוכי, וזה מה שחשוב. ולכן, כשאני מסתכלת על טובת המדינה וטובת העם שלנו, אז בוודאי שצריך לפתוח את זה כמה שיותר, לכמה שיותר קהלים שנמצאים בתוך הציבור האמוני, הלאומי-מדיני, האמוני-לאומי של מדינת ישראל, סליחה. ולכן, בן גביר נמצא שם, הוא חלק מהעניין הזה, בסדר? וכל האחרים נמצאים בתוך המחנה הגדול הזה, ומוזמנים בהחלט לקחת חלק. אז בואי באמת נדבר על העשייה שלך, את הגעת מהשירות הלאומי, בת עמי, ויש לך עשייה גדולה מאוד בכנסת לענייני פגועי נפש, אבל לא רק, אלא גם נושאי רווחה. תארי לנו קצת מהעשייה מאחורי הקלעים על הנושאים האלה. תראה, קודם כל, הכלים הפרלמנטריים שעומדים לרשותנו הם רבים. זה גם הצעות חוק, זה גם שאילתות, כל מיני סוגי שאילתות. זה גם הצעות לסדר. יש באמת כלים רבים כדי להביא דברים על סדר היום. גם עצם העלה אותם למודעות, לדבר עליהם, להנחיח אותם, הם מצוינים. הייתי עכשיו עד לא מזמן, ממש לפני כמה דקות, בכנס, ששם אחת אנשים הצביעה ואמרה, אני רוצה להודות למיכל שהעלתה את הנושא של איזה ילד שבאמת היה בכלא והוא צריך להוציא אותה משם ולא היה מי שיעשה. העליתי על זה דיון בכנסת, והיום הילד בישיבה ולומד ומתפתח, ואני לא רוצה לחשוב מה היה אם לא היינו מתערבים. ההתערבות שלנו היא יומיומית. אני חיה את השטח, נושמת את השטח, לא רק בפריימריז, גם כל התקופה של השנה ושלושה חודשים שהיינו בכנסת, אז רגל ויד אחת היו בכנסת והיו צריכים לעשות את כל הדברים בכנסת, והיד השנייה והרגל השנייה היו בחוץ לשמוע מה הציבור צריך. תקשיבו, אני באתי עם הציונות הדתית הקלאסית, אני גרה בגבעת שמואל. מאוד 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 חשובה ההתיישבות והביטחון, מאוד מאוד חשוב. אני אישית באתי על הקטע החברתי שנמצא בתוך המדינה, בתוך גם יוש, גם גליל, גם נגב נמצאים בתוך הדבר הזה של איך דואגים לאזרח בסופו של דבר. א', איך הוא גומר את החודש, ב', מה קורה אם יש לו צרכים והם לא נענים על ידי לשכות הרווחה או על ידי מערכות הבריאות, שם אני נמצאת. ושם הייתי כמעט כל חיי, ושם אני גם בקובעי כחברת כנסת. הייתי יושבת ראש בת עמי, אז עניין הגיוס. זה, אצלכם במפלגה זה משהו שהוא קצת, נקרא לזה, עדין. איפה את בעניין של גיוס, שירות לאומי? של נשים כמובן. נשים, כמובן. כן. תראה, קודם כל, בצד ההלכתי אני לא רבנית. אין לי שום שכל אחת ואחת תשאל את הרב או את הרבנית שלה, מה צריך, לא צריך, אני בכלל לא שמה, אני לא יודעת. זה באמת אינדיבידואלי שכל אחת ואחת. אני כן אומרת שהשירות הלאומי, ואני באתי מתוכו 4 שנים, זה מקום מדהים שאני מעריצה, באמת ממש ככה, את בני ובנות השירות הלאומי, שעושים עבודה מדהימה, ממש הסיירת החברתית של מדינת ישראל פר אקסלנס, אני לא סתם אומרת את זה. בסופו של דבר, לבת יש בחירה, ואם היא כבר בחרה ללכת לצבא, מפה האחריות היא של הרבנות הצבאית, מפה האחריות שלנו כחברה לשמור עליה, להגן עליה, לקט לה את המקום הכי בטוח כדי שהיא תצא מהצבא עם, עדיין עם האמונה החזקה, עם היכולת לקיים אחר כך חיים דתיים שלמים ומלאים. וכך אני רואה את פני הדברים. אני רוצה לחזור איתך לנושא הרווחה שאת מקדמת. את הגעת באמת לכנסת לפני קצת יותר משנה. מה קורה שם? אזרחי ישראל יכולים להיות מרוצים ממה שקורה בכל תחום בריאות הנפש, או שיש לנו עוד הרבה עבודה? תראה, אני התעסקתי רבות בתחום בריאות הנפש, אבל לא רק. מה זה יכולים להיות רגועים? קודם כל כן, אני רוצה להאמין שאם כולם יצטרפו לפריימריז ויצביעו הציונות הדתית ונקבל, כמה שנקבל יותר מנדטים, כך חוזקנו יהיה גדול יותר ונוכל לקבוע יותר את השיח ולאן פני הדברים ולאן צריך ללכת. אני חושבת שלנו, כמפלגה, יש חברי כנסת מצוינים, אלה המכהנים, אני מקווה בעזרת השם שגם יכהנו, ואנחנו בהחלט דואגים לכל הקצוות, לכל התחומים. אני שוב לקחתי תחום של הרווחה, תחום של בריאות הנפש, תחום של אנשים עם מוגבלות,
בסופו של דבר החברה שלנו נמדדת בחוליות החלשות, וזה לא אמירה באלמה, זו אמירה אמיתית. והיא אמיתית לא רק ברמה הערכית והמוסרית והחברתית, היא גם ברמה הכלכלית. ככל שנשקיע באוכלוסיות היותר חלשות, בהתחלה, בילד שנולד, בצומח, ולקט לו את כל הכלים, כך פחות ופחות אנשים יגיעו לקצה ויזדקקו לכל שירותי הרווחה באופן כוללני, שעולים מיליארדי שקלים למדינת ישראל. להפך, הם יהיו יצרניים, הם יהיו אנשים עובדים, הם יהיו אנשים חלק מהסביבה והחברה, וכך נרוויח כפל כפליים. במידה ותצלחי את הפריימריז, אנחנו כמובן מאחלים לכולם בהצלחה, והציונות הדתית תקבל את המספר שאמר, דו ספרתי, ותשבו סביב שולחן הממשלה. איזה תפקיד תיקח מיכל וולדיגר סביב שולחן הממשלה, אם בכלל שרה לענייני או שרת ה... מאיר ונריה, אני הגעתי לכנסת כשליחות. היא שליחות, הייתי כל הזמן בחברה האזרחית כדי לעשות, וכך הגעתי גם לכנסת. וכל תפקיד משמעותי שיהיה לי, אני אעשה אותו בצורה הכי טובה שיש. כן, אמרתי, זה לא סוד, אני מכוונת לנושאים חברתיים. שם אני רוצה להיות. אבל יכול להיות בהחלט כל נושא שהוא יהיה בידיים שלי, אני אעשה אותו בצורה הכי טובה, באופן הכי משמעותי והכי נכון שיש, כדי לקדם פה את המדינה שלנו הרבה צעדים קדימה. אני אשאל עוד שאלה שהיא נוגעת אליי באופן אישי. גילוי נאות או לא גילוי נאות, אני מתפקד לציונות הדתית, ואני באמת מתלבט למי להצביע. אני תושב פתח תקווה. מתוך הפריימריז אתה מתוך... אני מדבר על הפריימריז. אוקיי. אני תושב פתח תקווה. אם יש לך עכשיו עבודה על זה. ואיך אנשים כמוני, תושבי פתח תקווה, הזכרת שאת תושבת גבעת שמואל, יבאים לידי ביטוי במפלגה שהיא ברובה ממזרח לציר 60, קראנו לזה, אנשים שגרים ביוש וארץ ישראל וכולי. איפה באים לידי ביטוי אנשים שהם לא בשטחים, במרכאות כפולות? אז קודם כל, אתם מראים לי להנחתה, נעים מאוד. יש לך כבר למי להצביע. ובוודאי, אני חווה את אותם חוויות שאתה חווה, אבל אני חושבת שגם האנשים ביהודה ושומרון, וגם בנגב וגם בגליל, חווים את אותם חוויות, את היוקר המחיה, שבתוכם היא יכולת, עזוב לקנות דירה, לזכור דירה, המחירים הם בשמיים, הלחם, אצלנו החינוך שעולה הון תואפות, זה דברים שהם כלל ישראלים, הם לא שייכים רק לבחירה. אז את מבטיחה להוריד את מחירי החינוך? כי בנט הבטיח ולא כל כך עמד בזה. בוא נניח ככה, אני מבטיחה להשתדל, לעשות את הכל באמת הכי טוב שאפשר. ואני אומרת, אתה אומר לי, כולם זה ציר 60. זה שהם גרים ציר 60 בצורה כזו או אחרת, זה עדיין לא הופך אותם ללא אנשים שדואגים לפרט ולחברה. הם בהחלט כאלה. אני ואורית, אורית ואני עשינו המון פעולות ביחד למען בריאות הנפש, למען נערים ונערות בסיכון, הקבסים, פעילויות שהציבור פחות מודע לזה, כי התקשורת יותר נוטה לשים לנו, בדיוק כמו שאמרת, את הצבע היותר מתנחלי וכו' וכו', ולכן פחות מסקר את הפעילויות החברתיות שלנו. אנחנו עושים באמת בלי סוף פעילויות חברתיות, מקדמים לא מעט חוקים חברתיים, רק לא מזמן את חוק שירותים ברווחה לאנשים עם מוגבלות שהייתי חלק מהחוק הזה, והצלחנו לגרום להביא אותו ולחוקק אותו, והוא נכנס לספר החוקים עם תוספת של 150 מיליון שקל, שאני ועוד חברי כנסת נוספים דאגנו להביא. אנחנו עושים הרבה פעילויות חברתיות, מקדמים הרבה נושאים חברתיים, ובהחלט יש לך למי להצביע. חברת הכנסת וולדיגר, אנחנו באמת מתקרבים לסיום. אני רוצה לשאול אותך, את מדברת הרבה על הרווחה. שאלה אם יש איזושהי תוכנית והורדת יוקר המחיה, אם יש תוכנית של המפלגה שלכם שנושאת את זה כדגל, או שזה את ברמה האישית פועלת, כמובן עזרה עם אופיר סופר שעוצרה לנו מהקרא ואמרת אורית סטרוק, אבל השאלה אם אפשר להגיד, הציונות הדתית דואגת להורדת המחירים, ולא כמו שמאיר אמר להתיישבות רק. קודם כל, ממש, ממש כך. א', ואמרתי את זה בהתחלה, בצלאל לקח ושם אותי מספר 2, כשברור היה לו שהטיקט החברתי הוא שלי, וזה היה משמעותי ביותר מבחינתו, בסדר? שם תהי, והנה יש לך את כל הבמה לעשות את כל הדברים שצריכים. וכן, גם יתר חברי הכנסת, שמנו את זה במרכז, בצלאל בראשותו, אמר כל אחד ייקח משרד, בואו ביחד נעבוד על כל מה צריך לעשות. ישבנו שנה ושלושה חודשים באופוזיציה, אז בהחלט עשינו חשבון נפש, מה צריך לתקן, איך צריך לתקן. באמת משרד, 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 יש לנו תוכניות סדורות, איך צריך לעשות ומה צריך לעשות כדי שיהיה פה יותר טוב. טוב, והרבה בהצלחה בפריימריז, חברת הכנסת מיכל וולדיגר, תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה.